יש לי פה איזה טבלה של פריטים, או חשבונית של פריטים. לפי קוד הפריט, אני מביא ב-VLOOKUP את התיאור של הפריט. אני הקלדתי את מספר הפריטים שנרכשו בכל שורה כזו. יש לי מחיר ליחידה, שגם אותו אני מביא ב-VLOOKUP מאיזשהו מחירון שיש לי במקום אחר. לפי מספר הפריטים והמחיר ליחידה, אני מחשב את עלות השורה. עכשיו אני רוצה להביא ב-VLOOKUP שוב מהטבלה הזאת של ההנחות, שדרך אגב קראתי לה בשם, עקפתי אותה ככה וכתבתי פה דיסקאונטס ומעכשיו יש לה שם. אני רוצה להביא לפי המחיר של השורה, אני רוצה להביא את ההנחה. זאת אומרת, מי שמעל 700 דולר, אני רוצה שיהיה בין 700 ל-1200, אני רוצה שיקבל 2%. מי שפחות מ-700 דולר, 1000% וכך הלאה. אז בואו נעשה זה שווה, VLOOKUP, בסוגריים, אני מחפש לפי המחיר בשורה, אני מחפש בתוך הטבלה הזאת שקראתי לדיסקאונטס, יש לה שם, זה עושה את החיים הרבה יותר נוחים, אני מחפש את הערך בעמודה השנייה, ואני לא רוצה התאמה מדויקת, אני רוצה התאמה משוערת, מה שזה אומר שזה יביא לי את השורה האחרונה שהערך בה הוא פחות ממה שיש בשורה פה. מה זאת אומרת? למשל, אם יש לי 500 דולר פה, השורה האחרונה שהערך בה הוא פחות ממה שיש בחיפוש היא ה-0. לעומת זאת, אם יש לי פה 900,000 דולר, אז השורה האחרונה שהיא פחות זה השורה של ה-700 דולר, ואני מקבל 2%. וככה הלאה. עכשיו, מה שמבלבל קצת זה הדבר הזה. למה כתבתי פה true? כתבתי פה true כי אני רוצה חיפוש לא מדויק. אבל אם אני כותב פה false, זאת אומרת לא חיפוש משוער, אלא חיפוש מדויק, אני מקבל not available בהכל. למה not available? כי אין לי סכום שמתאים בדיוק למספר הזה. זה למשל חיפוש שהוא טוב למספר קטלוגי כמספר. אבל אם אני אקליד פה למשל 700, שזה הסכום בשורה הזו, אז אני אקבל את ה-2%, כי אז יש לי התאמה מדויקת. זהו.